אני מתה ללכת אליו. אתה לא מבינות? מתה. נו. אבל זה... כך מסובך, ואני לא רגילה לזה ככה, נו. מה רגילה? איזה רגילה? את לא רגילה, זאת בדיוק הבעיה. נו, את באמת לא רגילה, כי זה, את יודעת, זה פעם ראשונה שאת מאוהבת. זה הכי קשה בעולם. ממי? ברור שאת לא רגילה. נשמה, זה true love. נכון. אתם שומעים את אותו שיר. יש עוד פעם השטויות האלה של סבתא שלך, אני משתגעת. זה לא שטויות, מה שסבתא שלי אומרת. לא תגידי לי שזה שטויות. את לא תגידי לי מה להגיד לך. יואו, אני לא יודעת אם להגיד לו או לא להגיד לו, אני לא מצליחה להחליט, אני לא יכולה, אני לא יכולה, אני רוצה ואני לא יכולה. טוב, את יודעת מה? אוקיי, אם את כל כך לא יכולה להחליט... לא יכולה. אז אפשר להשתמש פה בשיטה הידועה פסיכולוגית, לקבלת החלטות? או, הנה, שמש פרויד, מה עכשיו נהיה פסיכולוגית? באמת אבל, יש משהו כזה. איזה שיטה? את יודעת, את סופלי, אנדנדינו, כל מיני כאלה. לא, והשיטות של סבתא שלי מפגרות, נכון? לא, אבל זה באמת... אנדנדינו, סוף על הקטינו, מה הקשר? תקשיבי טוב, השיטה הזאת אומרת שאם את לא יכולה לקבל החלטה, נותנת לגורל שלך להחליט. נגיד, סתם, אני מדליקה את הרדיו, אוקיי? אם יש ברדיו מירי מסיקה, את הולכת אליו עוד הלילה ואומרת לו שאתה אוהבת אותו. אם יש עידן רייכל, את עוזבת את זה ולא אומרת לו שום דבר והולכת, אני יודעת מה, לחפוף את הראש. ואם יש סטלוס ואורן חן, מה היא עושה? לא באמת, מה היא עושה? אז אנחנו יודעים שסוף העולם הגיע ושום דבר כבר לא משנה. בקיצור, לא משנה. תני לגורה שלך להחליט, אני יודעת מה, לקרמה, לאלוקים, לאיך שאת קוראת לזה. האמת שזה רעיון נורא. נכון. טוב, אני מזכירה. מירי מסיקה, את הולכת אליו ואומרת לו שאת מתה עליו. רייכל, חפוף את הראש. ו... סטלוס. סטלוס וזה, סוף העולם הגיע. בקיצור, לעבודה. יאללה, תגידי לי מתי את מוכנה, אני מפעילה את הרדיו. אוקיי. כשתרגישי את זה חזק בלב. רק עוד היום אם אפשר, כי אני מזדקנת פה. אוקיי. עכשיו! עכשיו! טוב, נראה לי שהגורל החליט. אני הולכת לחפוף את הראש. יו! אופס, קופץ לנו קצת הפרויקט של עידן רייכל פה. בטח, כי אולי אתם משמיעים אותו 2,000 פעם ביום. כנראה שיש דברים שאי אפשר לשלוט בהם, כמו שאומרים, הכל מלמעלה. אז במקום עידן, בואו נשמע שיר שאנחנו בקושי בקושי משמיעים כאן. מירי מסיקה, יו. לשם. יו, שמש. שמש בכי, את תגיב הלב שלי, את חייבת, אני מתה. לא, זה ממש מוזר, זה... את מרגיש את הלב? כבר, הוא קליט ממש, את הולכת אליו. את קולטת? יאללה, נו, את הולכת אליו. נו, את הולכת. נו, את הולכת. אני הולכת. או, בואי אין היפה שלי. איזה יפה. איזה יפה, ממם. ממש יפה. תראי אותך? נורא יפה. יופי, כמה דברים מאוד חשובים, משפטי מפתח. אחד, אני אוהבת אותך. שתיים, תעשה לי ילד. ושלוש, שזה הכי חשוב, בטח. בטח שאני מוכנה לשקול סקס לפני החתונה. כבר. מה, זה חשוב סקס לפני החתונה. אוי. אמרתי לכן שאתן החברות הכי טובות שלי בעולם, שבחיים הייתי מסתדרת בלעדיכן. מאמי, נשמה, 20% מהצ'קים של החתונה, וזה בסדר. בסדר, טוב. יאללה, אני זזה. לא, זה פשוט... טוב, זה הכי מוזר מה שקורה. לא, זה לא נורמלי, כאילו... מה מוזר? מה מוזר? זה הקר. היא צורחת. תלכי עליו! תלכי עליו! תברה! תלכי עליו! תלכי עליו! בהצלחה, מאמי! לא, זה לא יאמן. שני שירים של מירי מסיקה ב-10 דקות, כאילו... פשי, פשי. אין סימן יותר טוב מזה. עוד שיר קופץ לנו, מה קורה פה היום? אולי הקרמה משתוללת. אז במקום מירי משהו באמת נדיר כאן. קבלו את סטלוס ואורן חן. אבוי, אבוי, אבוי.